השר מיקי זוהר מצטרף אלינו עכשיו, שלום, מהכנסת. שלום, שלום וברכה. אתה רוצה ככה להתייחס לעדות של מילצ'ן ששמענו אתמול? אוקיי? טוב, מילצ'ן צריך לרצות את הפרקליטות כדי שחלילה הוא לא יהיה חשוף לאיזשהו משהו מבחינתו, אז הוא בוחר להעיד כפי שהוא מעיד. אגב, מהעדות שלו לא שמעתי שום דבר פלילי או משהו שדומה לפלילי. אמרנו את זה כבר עוד מהיום הראשון, שלא היה כלום וגם לא יהיה כלום, משום שגם אם ניתנה מתנה בין חברים, זה בטח לא קשור לא למשהו שדומה לשוחד או הפרת אמונים כזו או אחרת, אבל אני חושש שהפרקליטות כרגע נמצאת במצב לא נעים מבחינתה, והיא רוצה להוכיח שהיא צדקה בהגשת כתבי האישום, ואנחנו יודעים היום, לאחר מה ששמענו מתוך כותלי בית המשפט, שזו הייתה החלטה לא טובה מבחינתם להגיש את כתבי האישום נגד נתניהו, ועברנו שנים ארוכות של מלחמות ומאבקים ומאות מיליוני שקלים שיצאו על הסיפור הזה, במקום לתת את זה לתושבים ולאזרחים שלנו, וזה עצוב שהגענו לנקודה הזו. אני מקווה שעוד נצליח לתקן את זה. השר זוהר, איך אתה מתייחס לכל האירוע התקשורתי סביב העניין הזה, הסיקור התקשורתי? אנחנו רואים כותרות, אנחנו רואים פושים, אנחנו רואים אמירות, זה ממש לפעמים דבר והיפוכו. טוב, התקשורת אוהבת לעסוק לצערנו בדברים צהובים, לאו דווקא בדברים שהם חשובים, כמו עשייה ופעילות שאנחנו עושים למען אזרחי ישראל, אבל זה בסדר, אנחנו כבר מורגלים לזה, אבל יש דבר אחד שעולה ומתבהר מרגע לרגע, זה שכל הסיפור המשפטי של נתניהו היה סיפור מיותר לחלוטין, עשה נזק גדול למדינה שלנו, נזק גדול לאזרחי ישראל, ובלי שום סיבה אמיתית. אני זוכר את דבריו של מנדלבליט, או לפחות את הציטוטים מתוך החדרים הסגורים של מנדלבליט, שהוא שם אמר, לא צריך להגיש כתבי אישום נגד ראש ממשלה בנושא של הפרת אמונים, אלא אם כן יש מרכיב של שוחד, והוא אמר שמה ששכנע אותו, שהוא לפחות למקורביו אמר, אני לא יודע איך הציטוט והמונח המדויק היה, ברגע שיש שוחד זה מצדיק את הגשת כתבי האישום, אבל כן. אנחנו עכשיו מבינים שבתום פרשת התביעה, אחרי שבעצם התביעה סיימה להציג את כל העמדות שלה והעדים שלה והעדויות שלה, שאין כאן עניין של שוחד. אז אני חושב שכולם מבינים שכמכלול התיקים הללו הם היו מיותרים כן. מהרגע טוב. הראשון. נעבור לרפורמה המשפטית, כי גם בזה אתם עוסקים בימים אלה. איך אתה מתאר את בוא נגיד ככה, מה ההיתכנות שאנחנו נראה עילת הסבירות עוברת, וגם שינוי בהרכב ועדת בחירה שופטים? אני אמרתי כבר הרבה מאוד זמן שאנחנו חייבים לעבור לשלב הדיבורים ולהפסיק, לשלב המעשים ולעזוב לרגע את שלב הדיבורים. דיברנו המון, עשינו מעט. הגיע הזמן שנתחיל לעשות בכל מה שקשור לרפורמה המשפטית, וטוב שמתחילים לקדם חלקים מהרפורמה המשפטית. אנחנו נתחיל בשלב הראשון בעילת הסבירות ונמשיך הלאה לנושאים נוספים. אני חושב שכולם תמימי דעים שאם לא נקדם דברים חשובים ומשמעותיים מהרפורמה, אנחנו נהיה במצוקה קשה מול ציבור בוחרנו, משום שהבטחנו לציבור תיקונים במערכת המשפט, הציבור יודע שצריך לבצע את התיקונים האלו, וטוב שאנחנו מתחילים במשהו. אז אני חושב שעילת הסבירות זה חלק חשוב מאוד, זה יצמצם את היכולת של בית המשפט להכניס מדיניות אישית של שופט לתוך החלטות שמתקבלות על ידי נבחרי העם, על ידי חברי הממשלה או חברי הכנסת. נזכור תמיד שאנחנו מקבלים את אמון הציבור כדי לממש מדיניות. כן. טוב שיש בית משפט שמבקר ובודק החלטות, אבל לא צריך להיות בית כן. משפט שקובע מדיניות ומקבל החלטות כאילו הוא קיבל את אמון אבל הציבור. אבל השר זוהר, אני שוב שואלת, עילת הסבירות נניח שהיא תעבור ואנחנו רואים את הדיונים כעת, האם היתר יעברו? אני אומר ככה, בוא נתחיל במשהו ומשם נתקדם לדברים נוספים. אנחנו צריכים לזכור שמי שרוצה לעשות את התהליך הזה בבליץ, הסיכויי ההצלחה פוחתים, אבל אם עושים דבר דבר בצורה רצינית, עניינית, מקצועית, סובלנית, הדברים יקרו, הדברים כן. יקרו, הדברים okay. יתקדמו. התחלנו במשהו חשוב, נטפל בו, נסיים אותו, נעבור לדבר הבא. זו הדרך, זה המסלול הנכון. אוקיי, טוב, יש חילוקי דעות, אפשר להגיד, בין יריב לוין לבין נתניהו בעניין הזה. אתה מסכים איתי? בסדר, תמיד יש חילוקי דעות okay. אצלנו בתנועה, וזה בסדר, אנחנו תנועה דמוקרטית, מותר לא להסכים פה ושם, אבל אני יודע דבר אחד, שבנושא קידום עילת הסבירות יש תמימות דעים גם בין נתניהו לבין יריב כן, לוין ולבין נכון. גורמי הקואליציה, טוב. ואנחנו עושים את זה יחד. ועדת חקירה לפגסוס, למה לא מקודם במקביל?
וגם זה יקרה. אני אומר שוב, כל דבר צריך לייצר את התהליך שלו. אתה יודע, שלו, היה פה, הייתה פה ממשלה האם הדבר הנכון לעשות הכל במכה אחת או דבר דבר? היה פה ראש ממשלה, קראו לו בנט, הוא כן כמה חודשים, והעביר ככה כל ועדה, הקים ועדות, הקים זה. אחרי זה הגיע לפיד, הקים ועדות, הקים הכל. אז אתה אומר, כל דבר בעיתו. ועדת חקירה לפגסוס לא נוגעת לסבירות, לא נוגעת להרכב השופטים. אני אגיד לכם משהו. כך פועלים מי שחושבים שהשלטון הוא זמני. אנחנו באמת רוצים להישאר להרבה מאוד שנים. יש לנו עכשיו עוד 3.5 שנים מלאות בעזרת השם להשלים בקדנציה הזו. אין שום סיבה שהממשלה הזו תיפול. אנחנו נעשה הכל כדי לשמור על הממשלה הזו. ותוך כדי כהונת הממשלה נוכל גם לקדם את הדברים החשובים. אם אנחנו נשמור על הממשלה ונדע למשול בחוכמה ובאחריות, אני מבטיח לכם שיהיו בשורות אמיתיות למחנה הימין בשנים הקרובות. טוב, נמתין ונראה. מה קורה במשרד שלך? אצלי בסדר גמור, עובדים קשה מאוד בכל הפרמטרים, תרבות, ספורט, לדעתי אנחנו מצליחים לעשות שינויים אמיתיים שהם יורגשו על ידי הציבור, והכי חשוב, אנחנו מושלים, אנחנו ממשיכים בסבב מינויים רחב בתוך משרד התרבות והספורט, ממנים שם אנשים עם אידיאולוגיה ברורה שמייצגת את מחנה הימין, כפי שמצופה מאיתנו, הבטחנו למשול, וזה חלק מהעניין. Okay. גם להצליח להציף בתוך הפוזיציות המשפיעות אנשים שמגיעים מהמחנה שלנו, כמובן במסגרת הקריטריונים המשפטיים שכל הזמן דורשים מאיתנו, אנחנו עומדים בכל, עושים הכל בהתאם לחוק ובאופן נקי ושקוף, תוך כדי מימוש מדיניות שאני מאמין בה, כך צריך לעשות. שר התרבות והספורט מיקי זוהר, תודה רבה שהיית איתנו, תודה. תודה גם לכם.